זאת אומרת האם הוא כוחי ועוצם ידי, זה, זה הפירוש של כוחי ועוצם ידי, שזה משהו שאני רוצה, אני רוצה אותו ככה, לי יותר נעים ככה, לי יותר נכון ככה וכולי וכולי, זה מה שבא לי, שלעצמו עוד פעם רוב העולם ככה חי, ואני בא ואומר, אצל היהודי כל סוגיה כזאת היא בעצם נובעת מתוך כוחו של הקדוש ברוך הוא, לא מתוך הכוח שלנו היא חייבת להתחיל מתוך נקודת הברור הזה של מה השם רוצה ממני וממילא יהיה לי כוח אחר לגמרי לממש את, ה, את, ה, את, ה, את העניין אז למשל אם נדבר על ביטחון שזה סוגיה שאולי יותר מעסיקה מתס... מת... אולי את אלעזר יותר אבל את כולם באופן כללי יש איזה מחירים מסוימים איך אני מצדיק את הפעולות שאני צריך לעשות בשביל ביטחון עכשיו מי שלא בא מכוחו של הקדוש ברוך הוא יש לו בעיה מאוד קשה כי כוחי ועוצם ידי זה בא ואומר שרק אני אני ורק אני קובע כאן מהם הגבולות המותרים האסורים ובאמת ככה מתנהלים בסוף זה דיברנו על האליטות בסוף זה הציור שבאמת אדם מרגיש שאנחנו באמת כן יודעים יותר טוב זה לא לא רק יודעים יותר טוב אין אף אחד שיודע אחרת זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לסמוך על משהו אחר. כן. אלא רק מה שאנחנו נגדיר. כן. וזה נקרא כוכי ועוצם עדי. עכשיו, עוד פעם, יבוא מישהו ויגיד, זו שיטה היחידה ההגיונית. נכון, אני יכול להיות שזה נכון, שזה היחידי שהוא הגיוני. אבל כיוון שיש לי משהו יותר מזה, אני חי על פי תוקף של משהו הרבה יותר גדול מזה. אני לא רוצה לחיות רק על פי הכוכי והעוצם עדי, או לא רוצה בכלל את הכוכי והעוצם עדי הזה. ממילא יש לי סט אחר לגמרי של אפשרויות, של דוקטרינות, של מחשבות, של אפשרויות, של פעולות שניתן לעשות ומתוקף אחר לגמרי, זה, זה הנקודה הכי מרכזית.